עוגת גבינה אפויה. אני לא חושבת שאני צריכה לדבר הרבה. אני יודעת שאתם רוצים להכין אותה. אני כבר שנים מכינה את אותה עוגה. 200 גרם ביסקוויטים. ויחד איתם 80 גרם חמאה רכה. ריפדתי כבר תבנית אפייה בשלוש שכבות של נייר אפייה. אני מעבירה את הפירורים לתבנית ובידיים. אני פשוט משטחת לשכבה אחידה. אני ארפד בנייר כסף חזק. אני שולחת קודם כל למקפיא. מה שנוח במקרר הזה זה שיש בו אפשרות להגדיר את הטמפרטורה באופן אישי. ואני עוברת ישר להכנה של הגבינה. 800 גרם גבינת שמנת. כוס וחצי סוכר. כפית וחצי בערך של תמצית וניל אמיתית. אני משתמשת במשחת וניל. 4 ביצים. פלוס 3 חלמונים. אני מוסיפה פנימה מיץ לימון, כף אחת. עשר דקות עד הזווה בחום של 180 מעלות. אחרי שאפיתי את התחתית 10 דקות, הוצאתי אותה מהתנור וציננתי אותה. רדיד אחד של נייר אלומיניום ורדיד שני. אני מקפלת ואני מניחה בתוך הסיר הזה שיהפוך לתבנית, ובתוכו אני אפה את העוגה. אני יוצקת פנימה את קרם הגבינה. פותחתי כבר מים בקומקום. אני יוצקת לתוך התבנית הגדולה. כבר חם, חיממתי אותו לחום בינוני נמוך, 160 מעלות, ואני מכניסה אליו את התבנית, ואני אפה את העוגה כשעה. אחרי שעה בתנור, שני מכלים של שמנת חמוצה ו4 כפות של אבקת סוכר, אני שופכת על העוגה ומורחת. לא חיביתי את התנור, ואני מכניסה את זה לתנור לעוד 10 דקות של אפייה, עד שהציפוי יתייצב לגמרי.